שלום רב לכם, הצופים של ערוץ טוב, אנחנו שמחים שאתם שוב איתנו. אנחנו בכ"ג בתמוז 29 ביולי, היום יש לנו שידור מיוחד שעוסק כולו בנושא האסלאם, גם האסלאם הטורקי, אבל גם בעיקר האסלאם שמקיף אותנו מכל הצדדים. מהות של האסלאם, מה הם רוצים מאיתנו, למה הם אויבים שלנו, ואיך אפשר אולי לנצח אותם בתוך החוקים שלהם. אנחנו כבר אומרים שלום לדוקטור אפרים הררה, שלום לך, חוקר האסלאם, מחבר הספר ג'יהאד בין הלכה למעשה. שלום אפרים. שלום וברכה. אנחנו רוצים קודם כל לפתוח בדיבור על היחידה, אותו מועדון של ערוץ טוב, שיאפשר לכולנו להיפגש. לא רק אנחנו איתכם, ולא רק המרואיינים המדהימים שלנו איתכם, אלא גם ביניכם לבין עצמכם, וליצור פה איזשהו דיאלוג שהוא בנוי על דיון מעמיק, שאלות, תשובות, ליבון, ומתוך כך נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב. הנושא של טורקיה וארדואן, מה הוא קפץ פתאום, מה קורה איתנו מול החזית הטורקית? הוא לא קפץ פתאום. מי שמכיר את ההיסטוריה של האיש הזה, יודע שהוא כבר בצעירותו כתב מחזה אנטישמי, שהוא למעשה מחובר עמוק לאחים המוסלמים. אני אקריא לך את מה שאמר קרדאווי, הוא היה המנהיג הרוחני ללא עוררין של האחים המוסלמים. הספר שלו, האסור והמותר באסלאם, הוא הספר הכי נמכר אחרי הקוראן בעולם המוסלמי. אז הוא אמר שהעולמה המוסלמים, הייחוד שלהם, החליטו שהחליפות צריכה להתבסס באיסטנבול, שהיא בירת החליפות, טורקיה החדשה, ומי שיכול להיות החליפה זה ארדוגן, ואנחנו צריכים לעזור לו, ושאללה יעזור לו כדי לבסס את זה. מתמיד ארדוגן הוא בצד של האחים המוסלמים, לא רק איתנו, הוא גם תמך במורסי, במצרים, הוא עוזר להרבה גורמים שהם אחים מוסלמים בכל העולם. והמורד שלו זה להחזיר את החליפות. עד לפני לא הרבה שנים, היחסים עם טורקיה היו נראים כמו ירח דבש. אין ספור תיירים שלהם אצלנו ובעיקר שלנו אצלם. יחסים טובים, ארדואן היה ביחסים מאוד טובים עם ראש הממשלה נתניהו, והיו יחסים, אף אחד לא קלט את הרמזים על זה שהוא מתכנן להיות החליף שישמיד את העם היהודי בסופו של דבר. לפחות ירצה ככה. הם לא הבינו את המסלחה, יש שלבים שבהם הוא רואה שזה אינטרס כרגע לעשות הסכמים עם ישראל, מכל מיני סיבות, ואז זה מה שהוא עושה. אבל התכלית היא ודאי לא משתנה. התכלית לא משתנה. ועכשיו יש לו כלים מאוד חזקים לארדואן. הוא מחזיק אצלו שני נשקים מאוד חזקים מול המערב. הראשון, יותר מ3 מיליון סורים הם פליטים בטורקיה. זה מספר הפליטים הכי גבוה במדינה שהיא לא מדינת האם. כן, אמנם היו עכשיו 500,000 שעפו חזרה אחרי שסורי אחד התעלל באישה טורקיה, אבל זה הבסיס. ו4.5 מיליון טורקים חיים באירופה המערבית, ו13% מהטורקים חולמים לחיות במערב אירופה. עכשיו, אם הסיפור הזה הוא דורש כסף... איפה היתרון בזה שהוא מחזיק אצלו 3 מיליון סורים, פליטים? הוא אומר, אם אתם לא תיתנו לי כסף כדי להתעסק איתם והרוב לא הולך אליהם, אני פותח את הגבולות. עכשיו יש לו גם, הוא יודע לייצא, הוא ייצא יותר מ-1,500 אימאמים למערב, שמלמדים את האסלאם שאני מתאר לך אותו, במסגדים באירופה, בגרמניה בעיקר, אבל גם בהולנד, גם בצרפת, גם באנגליה, וזה אסון. אמר פעם ארדוגן, כשהוא ציטט משורר טורקי מפורסם, אומר, הצריכים של המסגדים הם הכידונים שלנו, והכיפות של המסגדים הם הקסדות שלנו, והמאמינים שפוקדים את המסגדים הם החיילים שלנו.
הבנתי. אתה ויש לו היום... תנועה שהוא תומך בה, שנקראת מילוגורוס, שגם מגיעה מדי פעם לפיגועים, זאת אומרת, אנשים שיוצאים ממנה, והתנועה הזאת מאוד מאוד חזקה בגרמניה. לא פשוט. קדאפי כבר בזמנו אמר שטורקיה עלולה להיות הסוס הטרויאני של האסלאם הרדיקלי במערב אירופה. הבנתי. אם אתה תסתובב בכל חנות ספרים ואפילו בסופרמרקט בטורקיה, אתה תמצא את מיין קאמפף ותמצא את הפרוטוקולים של זקני ציון. וואו. אני מניח שיוצא לך לשמוע כלי תקשורת בערבית, גם מהעולם, והשאלה האם בתוך טורקיה, שלפחות בתדמית או במה שאנחנו זוכרים, היא ארץ שהיא הייתה עם נטיות מערביות, ובוודאי הרבה מאוד מהתושבים הם לא בדיוק בכיוון שאתה מדבר עליו. האם יש שם קולות אחרים משמעותיים, או שאם יש קולות כאלה, ארדואן חותך? יש בוודאי קולות אחרים, כי יש אליטה כלכלית גם, שהיא לא אוהבת את זה, היא רוצה לחיות בשקט, וטורקיה מתחלקת בגדול לאיסטנבול ולא איסטנבול, ובאיסטנבול יש הרבה צעירים והרבה אינטלקטואלים שלא רוצים את זה, אבל תזכור את מה שקרה בניסיון הפיכה, או ניסיון ההפיכה המדומה ב-2016, הוא למעשה פיטר יותר מ100,000 פקידים, מהם אלפי שופטים, עשרות אלפי מורים, הוא קלה עשרות אלפי אנשים, מהם מאות עיתונאים, הוא חזק. אז התפיסה של אטאטורק, של קמלית, היא עוד קיימת וחזקה בטורקיה, אבל הוא שולט ביד רמה. השליטה שלו ביד רמה היא בגלל שזה דיקטטורה, אז הוא חזק ושולט, אבל מתחת לפני השטח. בוא נגיד, אם להערכתך, אם היה שם היום בחירות באמת דמוקרטיות, והוא לא היה הורג ומחסל כל מי שחושב אחרת, האם יחסי הכוחות היו שונים? האם בציבור, כמו שאנחנו נוטים הרבה פעמים לשמוע באיראן, שיש שם, אם אתה הולך ברחובות, יש שם הרבה תומכי ישראל והרבה אנשים שלא בדיוק חושבים כמו חמינאי. השאלה אם גם בטורקיה יש ציבור גדול שחושב אחרת ומשתיקים אותו, או שזה באמת שוליים וארדואן זה הסיפור? תראה, הרוב הוא מוסלמי מאמין, אדוק. איסטנבול יוצאת דופן בהיבט הזה. יש היום משבר כלכלי בטורקיה, האינפלציה היא קרובה ל-70%, אז יש במה לא להיות מרוצה, אבל לחשוב שרוב הטורקים הם בעד חילוניות, לפי דעתי זה אשליה. האם הם היו שמחים למצב מוסלמי יותר שקט ולא לוחמני ולא עם תמיכה באחים המוסלמים בעולם, בבפרט בחמאס, זה שאלה פתוחה. אבל זה שהעם שם הוא מוסלמי והוא מאמין, זה ברור. אנחנו, דוקטור אפרים הררה, אנחנו ממש רוצים להודות לך על השיחה המרתקת. קצת פתחת לנו את העיניים בענייני טורקיה, וקצת להבין שבסוף ההתעסקות שלנו פה זה עם הסמרטוטי רצפה, שנמצאים מדרום ומצפון לנו, ולצערנו עושים בנו שמות, או לפחות עשו בנו שמות, ואני מקווה שהמנהיגים שלנו יתעשתו. תודה רבה לך. אנחנו רוצים קודם כל לפתוח בדיבור על היחידה, אותו מועדון של ערוץ טוב, שיאפשר לכולנו להיפגש. לא רק אנחנו איתכם, ולא רק המרואיינים המדהימים שלנו איתכם, אלא גם ביניכם לבין עצמכם, וליצור פה איזשהו דיאלוג שהוא בנוי על דיון מעמיק, שאלות, תשובות, ליבון, ומתוך כך נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד חשוב.